לפני שבועיים התחלנו תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה א', בליקוטי מוהר"ן. בעזרת השם היום נמשיך את זה, אבל נזכיר את התורה. בתורה א', רבנו מתחיל למעשה ביסוד של כל התורה ושל כל העבודה שלנו והמציאות שלנו בעולם הזה. ואומר רבנו כי אדם, כל אדם צריך להסתכל תמיד בשכל שיש בכל דבר. ודיברנו על הנקודה הזאת, מה זה נקרא השכל שיש בכל דבר? הכוונה היא למצוא את הרצון, את האמונה ואת המלכות של הקדוש ברוך הוא בכל מה שקורה לנו בחיים. כי כל העולם זה נקרא, עולם זה לשון העלמה. המציאות של העולם הזה יש בזה הסתרה גדולה מאוד, העלמה מאוד גדולה. אבל יש לנו את היכולת, לאדם יהודי יש את היכולת למצוא את הקדוש ברוך הוא בתוך כל ההסתרה, וזה נקרא להתבונן בשכל שיש בכל דבר, מכיוון שההתבוננות הזאת שדורשת איתנו מאמץ הרבה פעמים בכל מיני בחינות, אבל בכל אופן יש את היכולת לנשמה יהודית, לאדם יהודי יש את היכולת למצוא את הקדוש ברוך הוא בתוך כל המציאויות של ההסתרה שעוברות עלינו, ולמעשה כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, וכל המצוות זה הכל בשביל לעזור לנו, כך כתוב בזוהר הקדוש, לעזור לנו למצוא את הקדוש ברוך הוא איכשהו מסתתר בתוך מציאות העולם. אבל אומר רבנו, אבל לזכות לזה אי אפשר אלא על ידי מלכות. המלכות זה סדר עבודה, שככל שאנחנו זוכים לעשות את העבודה של המלכות, כך אנחנו זוכים לקבל את הכוח, שמשמיים עוזרים לנו למצוא את הקדוש ברוך הוא בתוך החיים שלנו. אז יש פה שתי בחינות, יש בחינה של לראות, להשיג, להבין את השכל שיש בכל דבר, שזה בעצם דעת, חוכמה ואמונה, ולהרגיש את הקדוש ברוך הוא, ויש פה את העניין של המלכות, שזה סדר העבודה, שכשנזכה לעשות את העבודה, שנקראת העבודה של המלכות, על ידי זה אנחנו נוכל לזכות לשכל שיש בכל דבר. אז משמיים יאירו לנו את הדבר הזה. מה זה נקרא העבודה של המלכות? המושג הזה, מלכות, זה מופיע הרבה מאוד בספרים, בהרבה הרבה מאוד ספרים קדושים. הזוהר הקדוש מרבה לדבר מזה, אחר כך כל המפרשים של הזוהר, רבנו ארי ועוד, מסבירים שיש מידה, יש דרך ברוחניות שנקראת דרך המלכות או עבודת המלכות. וכשאנחנו זוכים לעשות את עבודת המלכות, על ידי זה אנחנו זוכים שמשמיים יאירו לנו את השכל שיש בכל דבר. כדי לזכות לזה, שזה התכלית, לראות את הקדוש ברוך הוא, להרגיש, להבין ולהאמין בו בכל המצבים שעוברים עלינו, שזה למעשה התכלית של הכל, אי אפשר להגיע לזה אלא על ידי עבודת המלכות. אז העבודה, עיקר העבודה שלנו בעולם הזה, זה דווקא עבודת המלכות. ככל שזוכים לעבוד את זה, ככה אנחנו זוכים להשיג את האור של החוכמה ושל האמונה. מה זה העבודה של המלכות? בזוהר הקדוש, הזוהר ממשיל, או בדרך משל, אומר, החוכמה והשכל שיש בכל דבר, האמונה שהיא מהירה בתוכנו זה נקרא שמש, ואילו המלכות נקראת לבנה, ואנחנו יודעים שבטבע העולם המלכות אין לה אור, הלבנה אין לה אור מעצמה, היא חשוכה. מתי היא מהירה? כשאנחנו רואים אותה מהירה, מכוח מה היא מהירה? רק מכוח מה שהשמש מהירה בה. עוד דוגמה שהזוהר מביא, כמו שכתוב בה, אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע, שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, כי מי השמיים על הארץ, הזוהר אומר גם, השמיים נקראים החוכמה, האור של האמונה, הארץ, האדמה, נקראים בחינת המלכות. גם כוח האדמה לא יכולה להצמיח שום דבר, עד שהיא לא מקבלת את הברכה משמיים, שזה הגשמים. כשאין גשמים, האדמה יבשה. זה גם משל ורמז לעניין הזה של העבודה של החוכמה והעבודה של העבודה של המלכות, שעל ידי עבודת המלכות אנחנו זוכים לאור החוכמה, לאור החוכמה. מדוע השמיים והארץ, השמש והירח מרמזים על הדברים האלה? זה לא רמז מקרי, אלא המסביר רבנו ארי הקדוש, שכל הבריאה נבראה לפי הסדר הרוחני. יש סדרים רוחניים, וכל הבריאה מרמזת על הסדרים הרוחניים האלה. מה הכוונה מרמזת? הקדוש ברוך הוא ברא את בריאה, את כל העולם, על כל פרטיו, לפי הסדר של הדברים, העניינים הרוחניים, כל הסדרים הרוחניים. לכן אנחנו מוצאים את זה בשמיים וארץ, בשמש וירח. מזה שהזוהר ממשיל את עבודת המלכות מצד אחד ללבנה, ומצד אחד לאדמה, מזה אנחנו יכולים ללמוד כמה עניינים רוחניים על עניין המלכות.
פירוש הדבר, הלכה למעשה, מה העבודה שלנו? מה העבודה שלנו בעניין של המלכות? הלבנה שאין לה אור מעצמה, אז היא חשוכה. זה מרמז שעבודת המלכות בדרך כלל היא בזמנים של חושך. פירוש הדבר שמחשיכים לנו את האור. בשמיים, צריך לדעת, יש שם מערכת מחשבים, ויש שם הווסתים במערכת הזאת. ולכל אדם יש את המערכת שלו, ולפעמים בווסת למעלה של פלוני, מסובבים את זה קצת, מקעים את האור. פתאום האדם מרגיש פתאום חשיכה, פתאום עובר אליו צמצום, איזה קושי, הסתרת פנים, הוא לא יודע. השלושה חודשים האחרונים הרגשתי כמו מלאך. הכל מאיר, הכל מובן, הכל דבר שעשיתי, רק הצלחתי בזה. ואדם בטוח שזהו, זה עכשיו הולך להיות לנצח נצחים. אבל לא יודע שבלמעלה במחשבים זה כבר מתוכנת, שביום זה וזה, בבוקר, מסובבים את הכפתור. בבוקר הכוונה הרבע שעה לפני שהוא מתעורר. מסובבים את הכפתור, הוא מתעורר, חושך גמור. הוא חושב שבכלל חושך בחוץ, אולי הוא קם באמצע הלילה, אבל הוא רואה, יש שמש, אז הוא לא מבין למה יש שמש ויש חושך. איך זה יכול להיות הדבר הזה? אבל זה רוחני, זה נפשי, זה בתוכנו, פתאום מחשיכים לנו. ברגע שמחשיכים לנו, שם זה נקרא עיקר עבודת המלכות. העיקר העבודה שלה, להכין את הכלים, לקבל את האור של הקדוש ברוך הוא, שזה אמרנו חוכמה, דעת, אמונה, שתאיר בנו, זה העבודה שאנחנו עושים במצבים של החושך. כלל גדול בזה, צריך לדעת, שכלל גדול מאוד בדבר הזה, שהרבה פעמים שמגיע החושך, אדם מתחיל להאשים את עצמו. אם הוא לא מוצא בעצמו אשמה, אז הולך להורים שלו. אם ההורים שלו בסדר והוא נשוי, אז אשתו. אם אשתו בסדר, זה הילדים. אם גם אשתו, גם הילדים, גם הוא, וכולם בסדר, אז נתניהו לא בסדר. ואם נתניהו בדיוק באותו שבוע התנהג כן יפה, אז פוטין לא בסדר. לכן יש 7.5 מיליארד אנשים בכדור הארץ, שתמיד נמצא סיבה להאשים את מישהו שהוא מכשיר. צריך לדעת, זה לא כך. זה כתוב בראשית, בסדר בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אם הוא היה בורא את העולם רק בסדר כזה, והיה יום אחד, הכל הזמן הזה היה אור. אבל מה כתוב? בתורה לא כתוב כך. כתוב בתורה, והיה ערב והיה בוקר יום אחד. מה זה והיה ערב והיה בוקר? בוקר זה מרמז על הזמנים שמאיר לנו. ערב ולילה זה מרמז על הזמנים שחשוך לנו. אומרת התורה, תדע לך, התורה מגלה לנו, מבריאת העולם נברא אור וחושך, נברא מצבים של הערה, נמצא מצבים של חשיכה. כל המצבים של החשיכה, זה נקרא, אז אנחנו עושים את עבודת המלכות. בזמנים האלה, בזמנים של החשיכה, אז מתגבר על האדם כל הבחינות של היצר הרע. וזה מכיוון שעכשיו לא מאיר לו אור השם, לא מאיר לו אור של דעת, של מוח, אלא הוא בצמצום, הוא בקושי, שם המקום שהיצר הרע מוצא את הפתח. מה כל שכתוב בהמשך, והיצר הרע שוכן על הפתחים, איזה פתחים? הפתחים של החשיכה. וחטאת לפתח רובץ. אז מה זה היה לעניין הזה של החטאת? היצר הרע מגיע אל האדם בזמן החשיכה. זה הפתחים שלו להיכנס אלינו. בכל מיני בחינות. ברגע שאדם רק נופל על הבחינה של החושך, אז אנחנו לא סובלים את המצב הזה, וזה מתכונת הנפש, לא לאהוב, לא, להרגיש לא נוח בזמנים שהאור הפנימי שלנו מסתלק, ואז היצרה בא ואומר, בוא תראה, יש לי אורות, בוא תקבל ממני אורות, הנה תסתובב קצת ברחובות, ברחוב זה וזה, בסמטה כזאת, במספר בית כזה וזה, יש שם הרבה אורות, אני יכול לחלק לך הרבה אורות, יש עכשיו איזה מועדון, יש שם הרבה אורות, יש איזה עשב מסוים שנותן הרבה אורות, לא מספיק, יש כדורים, יש כל מיני, הוא מציע לנו למעשה, עכשיו הוא מציע לנו אורות, אורות, מתי הוא יכול להציע לנו? כשמאיר לנו האור השם, אנחנו לא נשמע לו, מדוע לא נשמע לו? כי אנחנו עכשיו ברוך השם מרגישים הכי טוב בעולם, כשהקדוש ברוך הוא מאיר לנו את האור, אין דבר יותר טוב מזה, אבל ברגע שמתגברת החשיכה, אנחנו לא אוהבים את המצב הזה, אנחנו לא סבלים את המצב הזה, מיד היצרה יודע את זה, והוא מחכה גם לרגעים האלה, זה גם אצלו, הוא מעודכן במחשבים למעלה, מתי הולכים להכשיך לנו את האור, והוא מחכה לרגע הזה. ברגע שמתחיל להכשיך לנו, מיד הוא בא, ואז הוא מתחיל להציע לנו את הפיתויים שלו. זה בחינה אחת. בחינה נוספת בדבר של העבודה שלנו, בזמן החושך, בזמן האמונה, המלכות, אז זה שאמרנו קודם החוכמה והאור נמשלים לשמיים, ועבודת המלכות
זה נמשל לארץ ואדמה. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, בפרשת בראשית, אחרי חטא אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, הוא אמר לו, ארורה האדמה בעבורך. הקדוש ברוך הוא כביכול קילל את האדמה. לכאורה, אם אדם הראשון חטא, מה השם האדמה? מה האדמה? היא שותפה לעבירה? מה, יש לה בחירה? לאדמה יש בחירה להגיד שהיא נהנשת, מה זה שותף, מסייע לדבר עבירה, אדמה סייעה, בכל מיני, מה האדמה אשמה? מה שהצמיחה את עץ הדעת? הקדוש ברוך הוא גזר עליה להצמיח את עץ הדעת. זה שאדם הראשון הלך ואכל מעץ הדעת, מה אשמה האדמה בזה? אבל כמובן שאין הדברים כפשוטם, אלא התורה רומזת לנו רמז מאוד עמוק. אדמה זה מלשון אדמה, מלשון דמיון. אומר הזוהר הקדוש דבר מאוד עמוק בדבר הזה. בשעה שאדם צריך לעשות, לעבור את העבודה של ההכנה, שאמרנו שזה נקרא מלכות, זה ההכנה לקבל את האור של השמש, או את השפע של השמיים שישפיעו על האדמה, האדם צריך לעשות, אחד העבודות זה נקרא בירורי המדמה, או בירורי הדמיונות. יש עבודה מאוד גדולה שנקראת בירורי הדמיונות. בתורה האחרונה שרבנו אמר בחייו, זה תורה ח' חלק שני, אז רבנו אומר בלשון הזאת, וצריך האדם לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיעזור לו לברר את המדמה. כי יש לנו בירור מאוד מאוד גדול בכל העניין של המדמה. עכשיו נסביר קצת מה זה המדמה. מדמה, בירור המדמה, שזה בירור האדמה, שזה בעצם, זה הכללה, ארורה האדמה בעבורך, זה לא שהאדמה כפשוטו מקוללת, אלא זה מידת הדמיון, הקדוש ברוך הוא גילה לנו, שמידת הדמיון תצטרך לעבור הרבה הרבה בירורים, וכמה צרות, וכמה דברים ארורים יעברו על האדם, בגלל הבירור של מידת הדמיון. מה זה נקרא בירור מידת הדמיון? יש לנו מושג שאנחנו משתמשים ביום יום, למושג דמיון, אבל לא לזה הכוונה. או שזה מקרה מאוד קיצוני של מה שרבנו אומר פה. יש דמיון שאדם יושב בבית, והוא בטוח שמחכה לו בחדר המדרגות אריה. הגיע לשם אריה. זה, גם זה פגם הדמיון, אבל זה כבר פגם שגובל בעבר את הגבול של הפסיכיאטרי. זה כבר צריך פסיכיאטר לדבר כזה. אם אדם חושב שבחולון, בתשע"ח, מחכה לו אריה בחדר המדרגות, זה בעיה כבר פסיכיאטרית. זה כבר רבנו כבר, קודם כל אדם צריך לקחת כדורים, ואחר כך נעשה את הבירור של המדמי. רבנו אומר, בירור המדמי זה דבר אחר. זה מה שאנחנו מסתכלים על החיים, על עצמנו, על הסביבה שלנו, על מקרים שקורים לנו, ואנחנו מנתחים אותם, אנחנו נותנים להם איזושהי הבנה. ההבנה הזאת היא מוטעת. זה נקרא הבנה של דמיונות, שבעצם אנחנו מדומיינים במה שאנחנו חושבים שקורה לנו. באיזה אחיזה, באיזה נקודה אנחנו מדומיינים? קרה עכשיו, מישהו עכשיו פגע בי. עכשיו אני מבין, אני רואה, פלוני עכשיו צייר אותי בדבר זה וזה. אולי זה בממון, אולי זה בדבר אחר. הוא צייר אותי, מה הדמיון שיש בזה? מה יכול להיות בזה דמיון? הנה, הוא צייר אותי עכשיו. מה? אומר רבנו, גם בזה יש בירור של המדמה מאוד גדול. מה הבירור? איזה בירור? איזה דמיון יכול להיכנס? אם אני יודע, רובן עכשיו פגע בי באיזשהו דבר, ורבנו אומר, תברר את המדמה שיש בדבר הזה. מה יש לברר בזה? הוא בא ופגע בי, הוא ביזה אותי, גנב ממני כסף, ממון. אז מה, איזה בירור של מדמה יש בדבר הזה, שאני יודע את זה בוודאות. יש פה עדים, ברור, היה צילומים, הכל, ברור, הוא עשה את הדבר הזה. אומר רבנו, ואף על פי כן יש פה בירור המדמה. מהו הבירור של המדמה? אומר רבנו, נקודה מאוד עמוקה, שזה אחד הדברים העמוקים ביותר בעבודת המלכות. זה המדמה זה, האם אני, את המאורע שקרה, אותו עניין שקרה עכשיו, עם פלוני, קרה איזה מקרה עם פלוני, האם אני מחבר את זה לקדוש ברוך הוא, או שאני מפריד את זה מהקדוש ברוך הוא? פירוש הדבר, אם אני מבין איך להתנהג כלפי מי שפגע בנו, יש דרך, התורה מלמדת אותנו איך, היא לא אומרת לנו להתעלם, יש דרך של תורה, היא אומרת לנו איך להתנהג, אבל השאלה היא, בתוך פנימיות הלב שלנו, בתוך המחשבה, איך שאנחנו מסתכלים על הדבר, האם אנחנו מבינים, שבעצם אחרי הכל, לא משנה מה צריך לעשות איתו, אולי לקחת אותו לדין תורה, לפעמים אי אפשר לקחת אותו לדין תורה, אפשר לשלוח לו שלושה חבר'ה שיעזרו לו להגיע לתיקון הכללי שלו. אז גם יכול להיות שזה הדרך של התורה, אבל לא זאת הנקודה של בירור המדמה. הנקודה של בירור המדמה זה, האם אנחנו מבינים, מתבוננים ומשיגים בתוכנו, שלמעשה כל מה שקרה לנו, זה קשור עם השגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא, או אם לא, זה לא קשור עם השגחה
פרטית של הקדוש ברוך הוא. כי ברגע שאנחנו מפרידים, ברגע שאנחנו עושים הפרדה בין המקרים שקורים לנו בחיים לבין ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, אומר רבנו, זה נקרא בירור המדמה. הבירור המדמה זה נמצא בנקודה הזאת. פירוש הדבר שבא יצר הרע והוא טוען בתוכנו טענה. ומה הטענה שהוא טוען בתוכנו? העולם נפרד מהקדוש ברוך הוא. יש את הקדוש ברוך הוא, לא שהוא, הוא לא טוב, הוא לא צריך לטעון שאין את הקדוש ברוך הוא. יש את הקדוש ברוך הוא, אבל העולם הוא נפרד מהקדוש ברוך הוא. זה היה דור ההפלגה. דור ההפלגה, זה היה בזמן אברהם אבינו. הם הקימו מגדל, מגדל בבל. וזה היה גבוה מאוד, שמו שם הדמות, פסל של אדם עם חרב ביד. הם אומרים, כביכול נלחמים עם הקדוש ברוך הוא. שואלים המפרשים, זה מדרש רבה, שואלים המפרשים, וכי שוטים גדולים, כאלה שוטים גדולים הם היו, שחשבו שהם יכולים ללחם עם הקדוש ברוך הוא. אם אתם מאמינים בו, אתם עושים מגדל כדי להילחם איתו, אז אתם מאמינים בו. אז אם אתם מאמינים בו, אתם חושבים שאתם יכולים להילחם עם הקדוש ברוך הוא. מסבירים המפרשים של המדרש הזה, זה לא כך. הם, כל העניין של מגדל בבל, זה היה, בא מתוך אמונה שהקדוש ברוך הוא קיים. והוא מולך והוא ברא את העולם, והוא מנהיג את העולם. אבל הם הגיעו למסקנה שהעולם לא מסתדר עם הקדוש ברוך הוא, והם החליטו שהם רוצים לעשות פירוד בין העולם לבין הקדוש ברוך הוא. אתה, השמיים, שמיים לשם, והארץ נתן לבני אדם. בוא נעשה פירוד בין השמיים לבין הארץ. זה כוח המדמה. על זה אברהם אבינו, שנקרא ראש המאמינים, על זה הוא צעק. על הנקודה הזאת הוא נלחב עם אנשי דור ההפלגה. הוא אמר להם, אין מציאות שהקדוש ברוך הוא לא משגיח בהשגחה פרטית על כל דבר ודבר. ובאמת עניין מגדל בבל זה בירור עמוק מאוד שנמצא בכל אחד מאיתנו תמיד. עד שיבוא משיח צדקנו, רק אז יתמוטט לגמרי מגדל בבל. מגדל בבל זה עד עכשיו. לכן, אחד המצוות לברר את מגדל בבל, כי התורה עוזרת לנו לברר את הדמיונות האלה. זה קריאת שמה. אנחנו רואים שמה ישראל השם אלוקנו השם אחד, הכוונה שהוא משגיח על העולם בהשגחה פרטית. מה אנחנו אומרים מיד אחרי זה? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. מה זה בכל לבבך? בשתי היצרים. לכן זה לא בכל לבך, אלא בכל לבבך. עוד נקודה יש בזה, לבבך זה העניין של לבב, לא לב, לבב. לבב זה אותיות בבל. שמשם, ממגדל בבל, נמשך לנו המדמה הזה, שכביכול יש פירוד בין העולם, בין המציאות שלנו, לבין הקדוש ברוך הוא. והבירור הזה, זה בירור מאוד מאוד קשה, זה נקרא ארורה האדמה בעבוריך, שעד שלא יבוא משיח צדקנו, האדמה, כוח הדמיון, עובר הרבה איסורים, ומה הם האיסורים שהם בתוכנו? שכביכול העולם לא מונג על ידי השגחה פרטית, אלא יש טבע בעולם, אם פלוני עשה משהו, פלוני חייב לשלם את זה עד הסוף, זה לא קשור לקדוש ברוך הוא, נפתור את הבעיות פה עם פלוני, אחר כך נסתדר, נראה איך אנחנו מסתדרים עם הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא, זה יסוד, השורש של בירור המדמה, והעבודה שלנו, שרבנו אומר, שצריך לעשות עבודה של מלכות, ככל שזוכים לברר את העבודה של המדמה, כך אנחנו זוכים יותר ויותר לקבל את אור השכל, אור החוכמה, אור האמונה, אור הדעת שבתוכנו, ולהרגיש את הקרבה של הקדוש ברוך הוא לתוכנו. הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא מוריד אותנו, מעביר אותנו מצבים של הסתרה, ואז מתגבר, בזמן ההסתרה, מתגבר הדמיון, ומהו הדמיון? שורש הדמיון? פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, בין העולם לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא שייך לעניין הזה, למציאות הזאת הוא לא שייך. אז העבודה הזאת, זה העבודה, זה עיקר העבודה של בירור המלכות. לתקן את המלכות זה לברר את המדמה. מתי ואיך אנחנו זוכים להתגבר על הדבר הזה? איך מבררים את זה? דבר ראשון, לפני שנראה איך מבררים זה, נשאל את השאלה, מכוח מה הדמיון של הפירוד מתגבר עלינו? יש פירוד, יש שמיים, זה למעלה, העליונים, השמיים, שמיים לשם, הארץ נתן לבן אדם, אין קשר, כי בכל יש מסכים, בין השמיים ובין הארץ, בין הקדוש ברוך הוא לבינינו. מה גורם בתוכנו, שכוח היצר הרע מגביר בתוכנו את הפירוד הזה? באיזה נקודה הוא נכנס לתוכנו? אומר רבנו נקודה מאוד עמוקה, למעשה הדברים כתובים בזוהר, רק רבנו מרחיב את זה ומסביר את הדבר הזה. היצר הרע הוא רוצה לשכנע אותנו שהעולם נפרד מהקדוש ברוך הוא, אבל הוא לא בא בישירות עם הטענה הזאת, אלא באיזה אופן הוא בא? הוא מציע לנו, קודם כל הוא מציע לנו את התענוגים שלו. ברגע שהאדם
או ככל שאדם יותר נמשך אחרי התענוגים של היצר הרע, זה גורם ויוצר יותר ויותר את הרוח שמפרידה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר שהכניסה לפתח התת רובץ, הכניסה שלו אלינו, זה על ידי כמה שאנחנו מקבלים תענוגים, אבל שימו לב, זה תענוגים בפירוד, כי באמת גם התורה מצווה עלינו להתענג, וקראת על השבת עונג, בשבת, לאכול סעודות שבת, ולהתענג בסעודות שבת זה מצווה, לכן הכוח של היצר רע, זה לא עצם התענוג, אלא זה תענוג בפירוד, היצר רע מציע לנו תענוגים בפירוד, זה השורש של כל הפירודים בעולם, ברגע שאדם מקבל איזשהו תענוג, מהיצר הרע, והוא מפריד את התענוג הזה מהקדוש ברוך הוא, באותו רגע מתחילים להיווצר המסכים בינינו לבינו. אז מתחיל להתקבר כוח הדמיון על האדם. לכן, כתוב בזוהר הקדוש, בתחילת פרשת קדושים, הזוהר אומר בלשון הזאת, שפעם רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו היו בעיר, וחזו נשים שפירן, נשים יפות. רבי שמעון רצה לעורר את התלמידים שלו, על שמירת עיניים. בפשטות, מה הוא היה צריך להגיד להם, רבי שמעון בר יוחאי? הוא רוצה לעורר אותם. מה הוא היה צריך להגיד להם? יש מצווה בין התורה ולא תטורו. אבל רבי שמעון לא אמר להם את זה. רבי שמעון לא אמר להם ולא תטורו. מה הוא אומר להם רבי שמעון? אל תפנו אל האלילים. לכאורה, מה זה קשור? יש פה עניין עכשיו של שמירת עיניים. מה זה קשור עכשיו להזיר הזרה בכלל של עבודה זרה? אל תפנו אל האלילים, זה הזרה של עבודה זרה. מדוע רבי שמעון לא אמר להם ולא תטורו? אלא, אומר הזוהר הקדוש, המפרשים מסבירים נקודה מאוד עמוקה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, ברגע שתקבלו תענוג, תענוג של פירוד מהקדוש ברוך הוא, שזה הולך על תאוות העולם הזה, כשהם נעשים, לא בדרך התורה והקדושה, ברגע שאתם הולכים בדרך הזאת, מה אתם יוצרים? הבעיה של לא תטורו, זה לאן זה מוביל ללא תטורו, לאן זה מוביל? ברגע שאדם נמשך אחרי העולם הזה, בפירוד מהקדוש ברוך הוא, באותו רגע נוצר מסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, והיצר הרע מוריד פסל לעולם, פסל החירות, מגדל בבל, הוא עושה פה כבר פירודים, לכן כוח, הכוח של המדמה, שעושה פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא יכולים לראות את ההשגחה הפרטית, לא יכולים להרגיש את הקשר, ואת הקרבה לקדוש ברוך הוא, זה נובע מכמה שקיבלנו, מהעולם הזה תענוגים בפירוד, ברגע שאדם מקבל תענוגים בפירוד, באותו רגע האדם נוצר אצלנו את המסכים, ואז קשה לנו למצוא את הקדוש ברוך הוא. כפי קבלת התענוגים, כך אנחנו נפרדים מהקדוש ברוך הוא. לכן כתוב בזוהר הקדוש שעונג, עונג בנפרד זה אותיות נגע, זה עושה את כל הנגעים, נגעים זה בא מהפירוד, שאנחנו לא מרגישים, לא מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. אז העונג מתהפך להיות נגע, ברגע שזה בפירוד מהקדוש ברוך הוא. ובאמת, כמו שאמרנו, התורה לא אוסרת לנו תענוגים, אלא התורה מגדירה לנו את הדרך של התענוגים. היצר הרע רוצה שהכל יהיה בפירוד. זה העבודה של היצר הרע, לפרוץ גדרות, לא להסכים לגדרות של הקדוש ברוך הוא. בפריצת הגדרות, שמה, אם זה בממון, אם זה באכילה, אם זה בתאווה ידועה, אם זה בכבוד וגאווה של העולם הזה, שמה היצר רוצה לעשות את הפריצה של הגדרות, ברגע שיש את הפריצה של הגדרות, קשה לנו מאוד להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. העבודה הזאת, למעשה, מחטא אדם הראשון נולד הדבר הזה בעולם. משיח צדקנו יתקן את העולם בדבר הזה. לכן כבר 5778 שנה אנחנו מתבררים בנקודה הזאת. אבל כתוב הרבה בספרים הקדושים, עם כל זה שהיסוד הוא אחד, יסוד העבודה הוא אחד, יש פירוד ואנחנו צריכים להתחבר. עם כל זה אופני העבודה ואופני הפירוד שונים מאוד מדור לדור. לא הדור, העבודה של הדור שלנו שונה במהותה מדורות הקודמים. דוגמה שבדורו של הרמב״ם היה הרבה הרבה מאוד בירור, היצר רע היה עובד מבחינה שכלית. מה גם מבחינה שכלית? רעיונות של פילוסופיה, של כפירה, באמונה, במלכות של הקדוש ברוך הוא, היה אין סוף רעיונות. לכן הרמב״ם כתב מורה נבוכים. כל המורה נבוכים זה תשובות הרמב״ם לכל הכפירה שהייתה בדור שלו. היום, אם אנחנו נסתכל במורה נבוכים, אף אחד בכלל לא מבין מה הרמב״ם כתב את הספר הזה. מדוע? כי בדור שלנו אף אחד זה לא מעניין אותו. הכפירה לא מעניינת אותנו בדור שלנו. מדוע היא לא מעניינת אותנו?
כי הניסיון הוא אחר, כי משמיים היום מנסים אותנו בעבודה של פירוד אחר. בדורו של הרמב״ם זה התחיל מפירוד שכלי, וזה הוביל, מי שנפל בזה, זה הגיע לאן שהגיע, אבל בדורות שלנו זה כבר בירור אחר לגמרי. זה בירור של התאוות הכי הכי גשמיות של העולם הזה. היום בן אדם לא אכפת לו שום פילוסופיה, שום איזה רעיון שכלי ששואל שאלות האם על האמונה ועל התורה. היום מה מעניין בן אדם? האם הביסלי הוא טעים או לא טעים? זה מה שמעניין אותנו. הבמבה, זה במבה טובה? אם זה במבה טובה, הכל בסדר. זה מה, כיוון של הדבר, שאנחנו ירדנו היום פשוט לתאוות של העולם הזה. התאוות הגשמיות של העולם הזה. היום בן אדם אומר, ששואלים בן אדם שהוא רחוק קצת, אז הוא אומר, שואלים אותו מה תכלית הבריאה? ואחר הוא לא מתרגל, לא חושב ככה, אבל נגיד לו, תשמע, חשוב לחשוב, מה תכלית החיים? הוא יגיד, אתה שואל אותי, אתה מתעקש, תכלית החיים זה מיליון דולר בעובר ושב, זו תשובה שפעם קיבלתי, מיליון דולר בעובר ושב, לא בזה, לא מה שיש בהשקעות, זה בעובר ושב, זה מין ככה שהוא יכול להתנאי עם זה, כמה שיותר את האוכל טוב ואת האהבה הידועה, כל המרבה הרי זה משובח, וזה התכלית של הכל, הוא לא, לא מעניין אותו עכשיו, דברים אחרים. תגיד לו דברים פילוסופיה, הוא ירדם, זה בכלל לא מעניין אותו. הסיבה היא שמשמיים מבררים אותנו בנקודה הזאת. מבררים אותנו בעומק התאוות של העולם הזה. כשהתאוות של העולם הזה, אם זה בממון, אם זה באכילה, אם זה בתאווה הידועה, נלווה לזה כבוד, גאווה, ברגע שזה מתגבר עלינו, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה במקום הזה. כי מדוע? כי התאווה זה עומק הדברי הגמרא. הגמרא אומרת שבעקבית הדמשיך החוצפת הסגי. החוצפת הסגי, הכוונה, חוצפת היצר הרע, היא תתגבר מאוד. למה דווקא חזל נקטו בלשון של חוצפה? מכיוון שהיצר הרע היום הוא חוצפן. זה לא, הוא לא חכם, הוא חוצפן איתנו. לא שהוא לא חכם, רק כמובן שהוא לא הולך איתנו בדרכי החוכמה. ובאמת, בדרכי חוצפה, הוא יותר קשה לפעמים מדרכי החוכמה. נסביר למה הכוונה. הכוונה שהוא נכנס בתוך לב האדם, ואומר לאדם, עכשיו אתה הולך לאכול עוגת קצפת שהגיעה מאוסטריה, ואתה לא מברר אם יש לזה הכשר או לא. זה לא מעניין. ואז הוא מתגבר בתוך האדם, הוא צועק כאלה צעקות, ומעורר את האדם בכאלה רצונות לעוגה, שאפילו אם האדם מחליט שהוא לא רוצה ללכת, הוא כבר חייב ללכת לשם. קופים עליו ארכי גיגית. וזה החוצפה של היצרה, שהוא קופה עלינו ארכי גיגית את כל התאוות שלו, את כל הדמיונות שלו. ולפעמים, הרבה פעמים יש לאדם מצבים בדור שלנו, שאדם יודע את האמת, ולא רוצה את זה, החוצפה של היצר הרע בתוך האדם זה, שהוא בכלל לא שואל אותנו, פשוט נכנס לתוכנו, וצועק את כל הצעקות שלו, מעורר את כל הדמים האחורים בתוכנו, פשוט מוליך אותנו, כן רוצים או לא רוצים, מוליך אותנו להוגה הזאת שהגיעה מאוסטריה, זה קונדטוריה חדשה בתל אביב, זה עוד לא כל כך ידוע, אבל עוד לא זה כבר יהיה לה שיווק, יפרסמו אותה. עכשיו, היצר אומר, אתה לא מברר אם יש לזה הכשר או אין לזה הכשר. אתה הולך לאכול את ההוגה הזאת. כשהיצר מתגבר, הרבה פעמים האדם באמת לא יכול לעמוד בדבר הזה. זה יותר חזק מהאדם. הוא כל כך משגיע. זה עומק הדברי הגמרא. הגמרא אומרת, חוצפה תסגי. שהחוצפה שלו בתוכנו תסגי. ובאמת, זה עבודה מאוד מאוד קשה, וזה נקרא עקבית הדמשיכה. זה הקוויים של המשיח, להתחבר, לגלות את המלכות, את האמונה של הקדוש ברוך הוא בתוך העקביים, זה מאוד מאוד קשה. אבל אנחנו לא יודעים איך לעשות את זה. מדוע? כי אנחנו כל כך כבר בחשיכה ובהסתרה, שאנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו לא יודעים מה לעשות בעומק הזה. לכן, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך כזאת, שהצדיקים יעזרו לנו. הצדיקים עוזרים לנו לברר את מה אנחנו יכולים לעשות בהסתרה כזאת גדולה. ובאמת, להאיר את המלכות, את עבודת המלכות, תמיד הצדיקים צריכים לעזור לנו, והם אלה שמאירים את זה. אבל צריך צדיקים מיוחדים שיבינו אותנו, את הדור הזה, שיבינו את המציאות שאנחנו עברנו. לפני כמה חודשים אמרנו שזה נרמז בסוד האותיות. כי האותיות של לשון הקודש, הן מרמזות על כל ההנהגה של העולם. הלשון הקודש, זה כתוב בספרים, שלשון הקודש זה לא שפה הסכמית. כל השפות בעולם נקראות שפות הסכמיות. זאת אומרת, במשך הדורות, כל עם ועם פיתח
הסכם, איך, של צורת האותיות, של היגוי המילים וכן הלאה, והתפתחה שפה. לשון הקודש זה לא כך. לשון הקודש זה השפה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כתוב בתורה, התורה זה תורת אמת. והתורה אומרת, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. זאת אומרת שהתורה מגלה לנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם באמירה, הוא דיבר. הוא אמר, יהי אור ונהיה אור. שואלים את השאלה, שאלה ששואלים אותה. שהוא אמר יהי אור, באיזה שפה הוא אמר יהי אור? באיזה שפה הוא אמר את היהי אור? כתוב, הרבה הרבה זה כתוב, הוא אמר את זה בלשון הקודש, בשפה שאנחנו מדברים. השפה העברית זה נקרא לשון הקודש. מכיוון שזה השפה שבה נברא העולם, לכן כל מילה, שם, מושג, וגם האותיות, הם מרמזים על עניינים רוחניים מאוד עמוקים. כי זה לא שפה שבני אדם המציאו. זה שפה של הקדוש ברוך הוא בעצמו. ובגלל שזה שפה של הקדוש ברוך הוא בעצמו, לכן יש בזה אין סוף סודות בלשון שלנו, בשפה שלנו. אמרנו לפני כמה חודשים, דיברנו על זה קצת, הזכרנו דבר שמובא בשם אחד מגדולי ישראל. אני לא זוכר כרגע אם זה היה יעבץ, גם היה אחד מגדולי הפוסקים, רבי יעקב עמדין, או שזה בשם החתם סופר. הם מביאים שם, הם אומרים שם ניסיון, לעשה ניסיון, לא עושים את הניסיון הזה, רק במחשבה. לוקחים תינוק שנולד, וסוגרים אותו 7 שנים בחדר, ואפשר לתת לו אוכל, אפשר לשים לו מוזיקה, רק שלא ישמע שום מילה. לא מדברים איתו בשום מילה. הוא לא שומע שום דבר. רק נותנים לו את האוכל, ושמים לו קצת מוזיקה, נותנים לו צעצועים שישחק, אבל לא שומע שום מילה. אבל שמה, או החתם סופר, או היעבץ, כותב, שמה דבר פלא. אחרי 7 שנים תוציא אותו מהחדר, הוא יתחיל לדבר בלשון הקודש. הוא ידע לדבר. מעצמו הוא ידע לדבר. אומר, איך הוא ידע לדבר? הוא לא שמע מעולם את זה. הלשון הקודש מוטבע בנשמה שלנו. כמו שאנחנו, אדם יהודי שנולד עכשיו גדל בארצות הברית, הוא יודע רק אנגלית, כי זה מה שחינכו אותו, לשמוע רק אנגלית. אז הסתירו לו בעצם את הלשון המוטבעת בתוכנו. אז זה כך הוא כותב. לכן, הלשון הקודש היא מרמזת על הרבה מאוד דברים ועניינים רוחניים מאוד עמוקים. דיברנו לפני כמה זמן שהאות יוד זה השמש, זה החוכמה, זה האור של האמונה, ואנחנו רוצים להאיר את האור יוד, את האור של יוד, אנחנו רוצים את זה, לאן להאיר את זה? לתוכנו בעיקר איפה אנחנו מקבלים את זה? בלב, בהרגשות הלב. לכן אומר הזוהר הקדוש, שהעבודה להאיר את החוכמה לתוך הלב, זה להפוך את היוד לבב, להאריך את הרגל של היוד, את הרגל של היוד שתהיה וב. מה זה נקרא להאריך את הרגל של הוו? ככה אומר הזוהר, שיוד זה וב האריכתא. וב זה יוד האריכתא, שהאריכו את הרגל של היוד. מה זה להאריך את הרגל של היוד? היוד נמצאת בראש. ושאנחנו מעריכים את הרגל של היוד, אנחנו מעריכים את זה עד ללב. אז מה שאנחנו יודעים, אנחנו מרגישים בלב. מעבירים את זה להרגיש את זה בלב. זה כל העבודה שלנו. וידעת היום, והשיבות האלה בבך. אז שהעם ישראל היה במצב נורמלי, שפוי, אז באמת כל העבודה של הצדיקים זה היה ללמד אותנו איך להאיר את היוד בבב. מה הבעיה של הדור שלנו, שזה העקבת את המשיכה? שאנחנו נפלנו כבר למקומות כל כך רחוקים, כל כך התרחקנו מהאמונה, והתרחקנו כל כך מהתורה, שאנחנו כבר לא נמצאים במקום של הוו. איפה אנחנו נמצאים כבר? מתחת לשורה, הוו זה נגמרת בסוף השורה, זה אנשים נורמליים, זה דורות נורמליים. אנחנו כבר ירדנו ל-50 שערי תומה, ירדנו מתחת לשורה. לכן מה העבודה של הצדיקים זה? להאריך את הוו להיות נון סופית. כל העבודה הזאת זה להאריך את הוו להיות נון סופית, שיורדת מתחת לשורה בבחינת רגלי היורדות מוות. הבירור שלנו זה נקרא עומק התאוות, זאת אומרת נפלנו בנון הסופית, זה 50 שערי תומה, ושם צריך להאיר את היוד. להאיר את היוד למטה למטה, אנחנו לא יודעים, בכוח עצמנו אנחנו לא יודעים איך לעשות את הדבר הזה. אנחנו צריכים את הצדיקים הגדולים, שהם יעשו בשבילנו את העבודה הזאת, הם יבררו את זה, ולאחר מכן אנחנו נשמע את העצה שלהם, ונקבל מהם את הדעת איך לברר את זה. לכן אמרנו שלמעשה כל העניין של רבנו, למעשה מישהו שאל אותי, אמר לי תגיד, אתה יכול להסביר לי קצת העניין של הצדיק, צדיק האמת, מה זה? אמרתי לו תראה, הייתי קצת, לא היה לי זמן, אמרתי לו תראה, אני יכול להסביר לך בשני משפטים. רבי, כל העניין של אומן זה רק אופטיקה. זה כל הזה, זה פשוט יש שם מכון, זה מכון גדול מאוד לאופטיקה, ואנחנו נוסעים שם רק לקבל את המשקפיים הנכונות. אמר לי, מה זאת אומרת?
אמרתי לו, סיפרתי לו שבראש השנה האחרון שהייתי באומן, פעם ראשונה שראיתי שלט ענק, אופטיקה אומן. אז מאוד שמחתי, כי אמרתי, שנים זה כבר, אומן זה אופטיקה. ברור השם, עכשיו כבר יש שלט, אופטיקה אומן. כל העניין של, של רבנו זה רק אופטיקה. מה זה האופטיקה? זה איזה משקפיים אנחנו מסתכלים על החיים. ובאיזה משקפיים אנחנו מסתכלים על עצמנו, על מה שעובר עלינו, על הסביבה שלנו. רבנו נותן לנו את המשקפיים. זה למה צריך לנסוע כל ראש השנה לרבנו? ואם אדם יכול להיות באמצע השנה זה גם מועיל, למה? כי יכול להיות שהמספר השתנה. אז צריך מספר חדש. אז כל שנה חייבים לעשות משקפיים, לבדוק אם צריך משקפיים חדשות. אולי המספר השתנה. זאת אומרת, אולי סטינו לאיזה זווית, שעכשיו אנחנו מסתכלים על כל החיים באיזה זווית, אז מיד רבנו שם לנו משקפיים חדשות. כי כל התיקון, כל התיקון של העקבות את המשיכה, זה רק המשקפיים. מה זה המשקפיים האלה? המשקפיים האלה זה להאיר את היוד עד לנון הסופית. אז היו אופטיקאים טובים שיכלו ללמד דורות שהיו בבב, שהיו בשורה. רק לא ידעו בדיוק את הדרך, אבל היו אנשים נורמליים. אבל הדור שלנו זה לא דור נורמלי. זה, זה, זה דור שירד ל-50 שערי תומה. זה מישהו שחזר בתשובה לפני שנתיים, וברוך השם הוא בעל ממקום לא, לא כל כך קרוב, לא קרוב לקדושה. אז, אז הוא אמר לי, תראה, אמר, ראיתי באחד הספרים שכתוב שיש 50 שערי תומה. אומר, קשה, יש לי קושייה גדולה מאוד על זה. אמרתי לו, מה הקושייה? אמר לי, תראה, אני יכול להעיד, ויש לי כמה חברים שיעידו על 50,000 שערי תומה. מה זה 50 שערי תומה? אמרתי לו, לא, אז היה לו קושייה וטענה כנגד חזל, כנגד צדיקים. צריך ליישב את זה, כי זה צריך להתבטא לצדיקים. אמרתי לו, תראה, אני אסביר לך את הטעות שלך. באמת יש רק 50 שערי תומה. רק מה אתה לא יודע? השער ה-50 שאתה נכנס אליו, יש 50,000 קילומטר ללכת בו, קדימה, להיכנס בו. אז הכל זה בגדר של השער ה-50, רק אפשר ללכת שם עמוק עמוק לתור זה. אתה יכול לנסוע לקולומביה, לטפס שם על העצים, יש שם איזה אבקה לבנה על העצים. יש כל מיני, אפשר להיכנס למקומות מאוד מאוד עמוקים ורחוקים בדבר הזה. זה הנון, הנון למטה, והצדיק צריך להעיר לנון למטה. יש כלל ויסוד מאוד גדול בדבר הזה. איך הצדיק יכול להעיר לנו? איך הוא יכול להבין אדם שעבר את כל השיגונות של העולם הזה, ולהאיר לו במקום הזה. אדם שיושב במקום רוחני מאוד גבוה, וברוך השם, לומד תורה יומם ולילה, דבק בקדוש ברוך הוא, עכשיו, איך הוא יכול להבין בן אדם שבא עכשיו מקולומביה, שהיה שם הרוקח של אבקות לבנות? איך הוא יכול להבין אותו כזה דבר? מה לצדיק ולאדם הזה? לפני, היה מעשה ישן, היה לפני 25 שנה בבני ברק, היה לי ידיד טוב, שהוא היה שחקן תיאטרון, וברוך השם חזר בתשובה, נהיה מאוד פרומר כזה, מאוד חרדי, והיה לו רב, מאוד צדיק, וכל מה שהיה של את הרב שלו, הוא היה מאוד שמח, הרב תמיד ענה לו. אחרי כמה שנים, שהוא חזר בתשובה, כדרך העולם, התחיל לעבור עליו כל מיני בלבולים, פתאום הוא נזכר בכל מיני דברים שעבר עליו, זה הדרך של התשובה. עכשיו הוא בתמימות, הלך וסיפר את זה לרב שלו, הוא אמר לרב שלו שהוא נזכר במסיבות שהוא היה, בכל מיני סמים שהוא לקח. אז הרב שלו לא הבין בכלל מה הוא מדבר. אחר כך הוא בא וסיפר לי את זה, הידיד שלי, הוא סיפר לי את זה. הוא אמר לי, תשמע, אני פעם ראשונה הרגשתי שהרב שלי לא מבין אותי. אמר לי, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. תקיים מצוות חסד. אל תשאל את הרב שלך כאלה שאלות. באמת הוא צדיק גדול. יהודי, תלמיד חכם עצום, שנולד בבני ברק, והוא מכיר... הוא מכיר את הבית שהוא נולד, את הדרך לחדר. אחר כך שהוא גדל מהבית לישיבה. אחרי זה הוא התחתן, עבר דירה, שתי רחובות, הוא מכיר את הדרך מהבית לכולל. ברור השם, אשרה ואשרי חלקו. אבל מאיפה הוא מבין, עכשיו אתה אומר לו, תשמע, הייתי פעם בהודו, באיזשהו מסיבה, ועכשיו יש לי בלבולים מזה. הוא לא ידע בכלל מה זה. אתה אומר לו, הודו, מה הוא חושב ישר? מתאור לו, הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הוא לא מבין בכלל על מה אתה מדבר. אז אמרתי לו, תשמע, תעשה חסד עם הרב שלך, שיש לך שאלות בהלכה, איך להניג את הבית, תשאל אותו. שיש לך בלבולים מהעבר, אל תלך אליו. אז אמר, מה, אז למי כן אני אלך? אז מה אני אעשה? אמרתי לו, זה הנקודה של צדיק האמת. צדיק האמת, הוא יכול להעיר את היוד בתוך הנון הסופית. לחבר את היוד, להעיר יוד לתוך הנון הסופית, לעומק הירידות שלנו. אבל פה מתעוררת שאלה, ובאמת, איך הצדיק האמת יודע? כמו שראינו, באמת, ברוך השם, היו גדולי ישראל צדיקים, אבל אם זה לא העבודה שלהם, זה לא העניין שלהם בעולם, הם לא ידעו בכלל. ולהתעסק עם הדור שלנו, אז אומר,
אומר, כזה כתוב בכמה ספרים, פרי הארץ, רבי צדוק, רבי נתן כותב את זה בליקוטי הלכות, ועוד ספרים, כתובים את זה. צדיק שצריך להתעסק עם נשמות במקום מסוים ולעזור להם, הוא חייב לעבור את המקום הזה. אם זה לא חייב להיות במעשה, אבל בתוכו חייב להיות המקום הזה. כי אם אין בתוכו את המקום הזה, אז הוא לא יכול להבין את זה. הוא לא שייך למקום הזה. זה כמו שאמרנו פעם, מי ששאל אותי שאלה, הוא אמר לי, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, זה לקח שנה. עכשיו אנחנו לומדים, עכשיו פרשיות השבוע, מאז שמשה רבנו הגיע למצרים, עד יציאת מצרים, יש אומרים שנה, יש אומרים 10 חודשים. זה תלוי, או שנה 10 חודשים, הוא הוציא אותנו ממצרים. מאז ועד היום, מה הוא עושה? מה הקדוש ברוך הוא עושה מאז ועד היום? מאז ועד היום, 3,300 שנה, הוא מוציא את מצרים מתוכנו. עכשיו מצרים בתוכנו. היינו במצרים, יצאנו ממצרים, כל המצרים, ועכשיו נמצא בתוכנו. אבל כל דור ודור מברר רובד חדש, רובד אחר, מה זה מצרים. מצרים זה לא פשוט היה. זה כתוב שזה היה כתר דקליפה, כולל את כל הדורות. כל התומה של כל הדורות היה במצרים. אז כל דור ודור מוציא את מצרים מתוכו. כשהצדיק צריך לעזור לנו לצאת ממצרים, או להוציא את מצרים מתוכנו, הוא חייב להבין את המצרים הזה. הוא חייב להגיע למקום הזה. שוב, כמו שאמרנו, הוא לא חייב להגיע במעשה, הוא לא חייב עכשיו ללכת לאיזה מועדון ולקחת חומרים, אבל הוא חייב להכיר את המציאות הזאת. אומר פרי הארץ, אם הוא לא ירד בפועל למצרים, אז הקדוש ברוך הוא מעביר את מצרים בתוך הצדיק. אז הוא צריך לעבור את זה. אחרי שהוא עבר את זה, הוא זכה לתקן את זה. הוא זכה לתקן את זה בפרטיות שלו, עכשיו הוא יכול לתקן את, לעזור לכולנו לתקן את המקום הזה. לכן אנחנו רואים, אצל הצדיקים הגדולים ביותר בבריאה, בעולם, בכל הדורות. דוגמה, יוסף ודוד. יוסף ודוד זה למעשה עם תיקון העולם. תרי משיחין, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, זה תיקון העולם. ולא סתם קוראים להם משיח בן יוסף ובן דוד. להגיד שכל העניין של המשיחין נמשך מכוח הצדיקים יוסף ודוד. ואם נתבונן בחיים של יוסף ודוד, אנחנו נראה שיוסף ודוד, איזה ניסיונות הם עברו. ניסיונות עצומים ונוראים. יוסף היה צריך כידוע, כל הסיפורים, מה שחזל מהתורה וחזל מלמדים אותנו, הוא עבר חיים, הוא עבר ניסיונות עצומים ונוראים מאוד במצרים. דוד המלך, לא פחות, אולי אפילו כבר יותר מיוסף. מדוע הם היו צריכים לעבור את הדבר הזה? מכיוון שהם צריכים להעיר לכל הדורות, הם לא יכולים להעיר לכל הדורות מזה שהם יהיו, אם הם היו כל הזמן בעולם רוחני גבוה, הם בחינת מלאכים, הם לא בחינת צדיקים. בחינת הצדיק שעוזר לנו, צדיק האמת שעוזר לנו, חייב לרדת את כל הנון. הוא מתגלש בכל הנון. למצרים, מתגלש לניסיונות, לאביגי, לבת שבע, כל הניסיונות, כל מה שעובר עליהם. אבל מה הכוח שלהם היה? מדוע הם יכולים לעזור לנו? בכיוון שלהם היה את הכוח, שהקדוש ברוך הוא הוריד אותם לנון הסופית, להם היה את הכוח לעלות מהנון הסופית. זה הם עלו, מסוף הנון הם עלו עד לאן? עד לראש הנון, עד ליהוד העליונה. והם עשו חיבור בין היהוד לבין הנון הסופית. זאת אומרת, הם המשיכו את הרגל, המשיכו את ההשפעה עד למטה למטה. לכן הם מבינים אותנו, הם מבינים את המציאות שלנו, והם יכולים להעיר לנו איפה שאנחנו נמצאים. הבנו כותב, בליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך, אז הבנו אומר, שעיקר הדעת והאור שנמשך לדורות הרחוקים ביותר, הבן אומר שם הדבר פלאי, דבר פלאי. ומי שנפל מכל השבעים פנים של התורה, מה זה נקרא נפל מהשבעים פנים של התורה? בפשטות הוא עכשיו נמצא בקולומביה עם איזה אבקה. זה נקרא נפל מכל השבעים פנים של התורה. בהגדרה פשוטה, לא צריך להרחיב בדבר הזה. אז זה נקרא נפל. אז הבן הוא שואל שם השאלה. הבן הוא שואל, אז איך אפשר להעיר לבן אדם? תגיד לו דבר תורה. תאר לך שאנחנו נכנסים עכשיו לאיזה מועדון, לאיזה פאב, ורוצים לחזק אנשים, ונתחיל איתם במשנה במסכת בבא קמא. שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה לצידה, מה הדין? מה הסתכלו עלינו? שוגעים, מה הם רוצים עכשיו? טוב, אולי בבא קמא זה קשה, נתחיל ממסכת ברכות. ממתי קוראים את שמה בערבית? בשעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. מי שיושב שם לא יודע שמה, הוא לא יודע בכלל מה זה שמה, הוא לא יודע מה זה ערבית, הוא לא יודע מה זה כהנים, הוא לא מבין בכלל מה על מדברים. זוכר לפני, ברוך השם, עכשיו זה משתנה, לפני 35 שנה היה סקר, רעיון, עשו כזה סטטיסטיקה של תלמידים
בתל אביב, שאלו אותם, מה זה שולחן ארוך? מה 70% ענו? 70% ענו, מה זה שולחן ארוך? מסעדה יוקרתית בתל אביב. זה שם של מסעדה, זה ברור. שולחן ארוך. מי יודע בכלל, שזה ספר ההלכות של כל עם ישראל. זה מה שרבנו אומר, נפלו מכל השבעים פנים של התורה. שואל רבנו, איזה תורה תאיר להם במקומות האלה? כי התורה היא האור, היא מהירה. אז איזה תורה תאיר? אומר רבנו דבר מאוד פלאי ומפתיע. רבנו אומר, תורה עתיקה סתימה. התורה שמשיח צדקנו יגלה, זה התורה שתאיר למטה למטה. מי שלא יודע מה זה שולחן ארוך, אתה, מה אתה רוצה ללמד אותו? על הייחודים ועל הכוונות שיש במוחה סתימה עד האצילות ומעל האצילות. מה השייכות? הצדיקים, זה החוכמה שלהם, שהם יכולים להאיר מקום כל כך גבוה במקומות כל כך נמוכים. וזה נקרא הייחוד של היוד והנון. הייחוד של היוד והנון. אבל איך הם זכו לזה? איך הם זכו הצדיקים? איך הם זלכו לזה? שזה היה התחזקות עצומה. התחזקות לא, בבחינתנו לא אנושית. מה שהם התחזקו במקומות האלה. מה הם עשו? כל פעם שהקדוש ברוך הוא הוריד אותם לנון. מה הם עשו שהקדוש ברוך הוא אותם לנון? עכשיו הם למטה, בנון. מה הם עשו? זה מה שהזכרנו בשם יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה מרגיש התאוות, העצבות, באמת האסורים. שימו לב, יוסף כל הזמן מוזכר אצלו המושג בור. ישליחו אל הבור, ישליחו לבור האסור, בית האסורים, הוא בבורות. זה הצדיק שמברר את הבורות, לכן ישליחו אותו לבור. נחשים והקרבים זה כל הדמיונות של העולם הזה. זרקו אותו לעומק הדבר הזה. מה עושה יוסף בבית האסורים, בבור של בית האסורים, מה עושה יוסף? אומר המדרש, איש כפוז, הוא קופץ. מה זה הקפיצות האלה? מה זה הקפיצות של... עכשיו, שהאדם לא קופץ, אדם עומד, הרגליים שלו במים נוגעות? באדמה. זה האדמה, זה הדמיונות. כל הדמיונות מתגברות. מה עושה יוסף הצדיק? מתחיל לקפוץ. לאן הוא רוצה להגיע? מסוף הנון ליוד. הוא אומר, הוא קופץ כדי להגיע לאמונה, לאור של השם. אבל הוא כבר... הוא אומר, מה אני אעשה? מה, זה מתגבר עליי. הוא מבין, יוסף ידע, הנחש אפר לחמו, שהאחיזה של הנחש זה בדמיונות של האדמה, אז הוא כל הזמן מתחיל לקפוץ. יוסף היה קופץ כל יום, 40, 50 פעם, זה בימים רגילים, אם היצר מתגבר, הוא היה קופץ 100 פעמים, 150 פעם. היה עומד ומתחיל לקפוץ. למעשה, וכתוב במדרש, שדוד המלך היה רקדן מספר אחד בישראל. לא היה רקדן בישראל כמו דוד המלך. הוא היה קופץ, עושה סלטות. זה רק בחורים צעירים שמתאמנים על זה, יודעים לעשות סלטות. ראיתם פעם שבחורים עושים סלטות בריקודים? קופצים עושים סלטה, זה בחתונות של ברסלב. כל הבחורים הצעירים אוהבים לעשות את זה. אז באמת צריך לדעת שזה סודות גדולים מאוד. קודם כל קופצים, מסוף הנון עולים עד ראש הנון, זה ביוד. אחר כך עושים סלטה, זה להגיע למקיפים, לעולם העיגולים. זה הכל להמשיך את היוד עד לבטה לבטה. אז לכן יוסף ודוד... שזה זה, זה פלא, אין להם, יוסף ודוד, שני הצדיקים שמתקנים את העולם, על שניהם אומרים חזל שהם היו רקדנים, הם היו קופצים, כי ריקוד, יש כאלה, אמרנו את זה, עכשיו זה עניין של הלכה, העניין של הלכה, לפעמים מסתובבים במעגל, וחושבים שיצאים מדי חובת ריקוד, אז צריך לדעת, זה לא נקרא ריקוד, הלכות ריקוד זה לא נקרא ריקוד, יש הלכות ריקוד, מי כתב הלכות ריקוד? הרב עובדיה יוסף, בחווה דעת, הוא כתב שם הלכות ריקוד, לדוע הוא כתב, מה הוא צריך לכתוב הלכות ריקוד? מה זה, הוא מורה דרך לרקדנים? הרב עובדיה. לא, הסיבה היא, כתוב בשולחן ערוך, המרן, המרן יוסף קארו, כותב, בשולחן ערוך, סימן שין למד זין, שיש גזירה של חזל, שאסור לרקוד בשבת. אז הרב עובדיה אומר, טוב, אז בוא נבדוק מה זה ריקוד. אומר הרב עובדיה, מה שמסתובבים במעגל, מותר בשבת. למה? זה לא נקרא ריקוד. ריקוד זה רק שתי רגליים באוויר. אז מי שרוצה באמת לקיים את היצע של רבנו לרקוד, וזה חייב את שתי הרגליים להרים באוויר. אבל כל פעם שמרימים את שתי הרגליים באוויר, צריך לכוון שאנחנו מתקשרים עם יוסף, שהיה רקדן, קופץ, דוד, שהוא היה רקדן מספר אחד בישראל, ועם רבנו. ועם רבנו אנחנו, מה, כל כוונה זה התקשרות, ואחר כך אנחנו מכוונים שאנחנו עולים מסוף הנון עד לראש הנון, עד ליהוד העליונה. יוסף קפץ כל כך הרבה פעמים, 12 שנה היה בבית האסורים. הוא קפץ כל כך הרבה פעמים שיוסף זכה להגיע, לאן הוא זכה להגיע? לאן? הוא זכה להגיע ליוד? הוא זכה להגיע מעל היוד. מה יש מעל היוד? הקוץ של היוד. מקץ שנתיים ימים, מקץ זה מקוץ. משם הוא המשיך את כל התיקון של העולם, מהקוץ של האות יוד, יוסף הצדיק הגיע. למה הוא זכה להגיע לקוץ של האות יוד? שזה נקרא האמונה השלמה, מדרגת היחידה,
מבחינת הכתר, למה הוא זכה להגיע לזה? כי 12 שנה כל הזמן הוא היה קופץ. היצר הבא ואומר לו, יוסף, אתה חייב להיות עצוב. אני חייב להיות עצוב, קופץ. הוא יודע, עצבו זה בא מהלחש, הוא על האדבה, הוא קופץ מהאדבה. טוב, בא ביום אחרי זה, יוסף, אתה חייב להקפיד על האחים שלך, אתה חייב להקפיד על פוטיפר ועל אשתו, איזה שקרנים, רמאים, תראה מה שהם עשו לי, הפיצו בכל האינטרנט שאני נועף, ואני יודע איזה צדיק הייתי. מה אומר יוסף לאשת פוטיפר? איך עשה את הרעה הזאת לאדוני? שימו לב, נאמנות לאדון גוי, יש לי יוסף הצדיק. מה הוא, מה הוא נותן לו? זרוק אותו לבית האסורים. בא יצרה ואומר לו, תקפיד עליו, תכעס עליו. תשמע, אתה צדיק, אם אתה תכעס עליו, יקרא לו אסונות. יוסף שומע את זה, מה הוא עושה? ישר הוא מתחיל לקפוץ. מתחיל לקפוץ, לא רוצה לקבל את זה. הוא לא רוצה לקבל, אבל אחר כך, ביום שלישי, בא אליו היצרה, אומר לו, יוסף, אין לך תקווה. מי יציא אותך מבית האסורים? תראה, אתה עבוד פה. תחשוב, עבר שנה, שנתיים, 8 שנים, 9 שנים, בא היצרה, אומר לו, תשמע, אתה הולך פה להיות, עד 120 שנה אתה הולך להיות פה. כך אתה אומר לי, הוא קופץ. הוא כל יום היה קופץ, הוא כל כך קפץ הרבה, עד שנהיה אלוף העולם בקפיצות לגובה. הוא הגיע עד לקוד של האות יוד. מסוף הנון הוא הגיע עד לקוד של האות יוד, ואז בקוד של האות יוד, מה זה הקוד של האות יוד? זוכים להאיר את השכל שיש בכל דבר, את החוכמה, את האור האמונה בשלמות. יוסף עכשיו רואה את הקדוש ברוך הוא כל כך עין בעין, אחרי 12 שנה של קפיצות, שזה הכל התחזקות, כנגד הקליפה שנמצאת בסוף הנון, זה ה-50 שערי תומה, זה הארורה האדמה. אז יוסף כל כך קפץ כל כך הרבה פעמים, הוא כל כך התחזק בדבר הזה, עד שאדם לא מרגיש את זה. 12 שנה שקפץ, יוסף לא הרגיש את זה. פתאום הוא קיבל את המדרגה. אחרי 12 שנה, והיריצו מן הבור, אלו אותו מן הבור של הנון הסופית, הוא כבר נכלל לגמרי בקוציוד. מה זה אומר הלכה למעשה? הוא כל כך רואה את הקדוש ברוך הוא עין בעין בכל דבר, שמה שלא ידברו אותו כבר מדבר על הקדוש ברוך הוא. עכשיו פרעה, המלך הכי גדול בעולם, קורא לו, אומר לו, שמעתי שאתה יודע לפתור חלומות. מה הוא מדבר איתו? שימו לב, הוא היה, שיא התומה זה היה פרעה. עבודה זרה, כישופים, ערבת הארץ, הכל היה שם. הוא בא ואומר לו, תדבר איתו בצורה הגיונית, ליוסף, תדבר איתו בצורה הגיונית. מה אומר לו יוסף? מה הדיבור הראשון שיוסף אומר לו? בלעדיי האלוקים ענה את שלום פרעה. ישר הוא מדבר איתו בכלל על הקדוש ברוך הוא. שימו לב, אם הוא מדבר עם יהודי, דיבורים של אמונה, התחזקות, אומר לו, תראה, החוכמה לא משלי, של הקדוש ברוך הוא, מובן. אבל עם מי אתה הולך לדבר דיבורים של אמונה? עם פרעה? אבל יוסף נמצא בקוץ של האות יהוד, הוא כל כך רואה את הקדוש ברוך הוא עין בעין, שאפילו לפרעה הוא אומר את הדבר הזה, אפילו לשיא התומה אומר את זה. זה, לכן, הממשלה לא מבינים למה כל העולם נגדנו. כל העולם נגדנו, כי לא מדברים איתם מהמקום הזה. באים, מסבירים להם בכל סיבות, כל מיני טעמים הגיוניים, אנושיים, למה יש לנו זכות בכלל לנשום את אוויר כדור הארץ. כי יש הרבה אומות שסוברים שבעצם ליהודים אין רשות בכלל, אנחנו מבזבזים את האוויר של בכדור הארץ. באים, מסבירים להם, אנחנו גם בני אדם, כבשנו, יש לנו, צריך לבוא ולהגיד להם, לא סתם ככה כל רשי התחיל את הפירוש שלו, כל הפירוש של החומש מתחיל, מה הזכות שלנו בארץ ישראל? אז רשי אומר שמה, בשם רבי יצחק, זה היה המורה, אומר בשם רבי יצחק, ברצונו נתנה להם, ברצונו לקחה מהם, ונתן לנו את הארץ. מה צריך עכשיו להסביר להם? זה בסך הכל, כל מה שנתניהו באומות המאוחדות, רק צריך ללמוד רשי. תיקח חומש, חומש בראשית, תבוא לאומות המאוחדות, תגיד להם, תראו, אני רוצה ללמד אתכם חומש עם רשי. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, למה התחיל מבראשית? כדי לגלות לנו שהכל זה ברצונו. לכן אנחנו בארץ ישראל. זה המדרגה של הצדיק שירד לנו נסופית וקפץ עד לאות יוד. אבל כשהוא עשה את כל זה, עכשיו הוא יכול להעיר לנו. עכשיו הוא יכול להעיר לנו דרך, דעת, וזה המשקפיים שאנחנו מקבלים באומן. לכן רבנו נקרא על שם הזה, על העניין הזה, כל הסוד הזה. כי רבנו כותב שהתורה, סודות התורה, זה התורה שצריכים להעיר בנו נוספית. זה פלא גדול, שסודות התורה צריך להעיר בנו נוספית. אז אומר רבנו, מי התחיל, מי היה הראשון שמשמיים היה לו רשות לגלות את סודות התורה לכלל ישראל? רבי שמעון. מה זה רבי שמעון? שמעו לנו נוספית. תשמעו לתורה של רבי שמעון, שהיא מתחילה להעיר לנו נוספית. עד רבנו, שהוא כבר מנחם בנו נוספית, זה הנחמן, זה מנחם אותנו בנו נוספית. מאיר את התורה, תיקה סתימה, עד למטה. לכן, כל זה נותן לנו את הדעת הנכונה איך להסתכל. לפני שאדם יודע, אז רבנו יכול לרדת
בסוד הנונו סופית ולהעיר לנשמות. לכן בן אדם יכול להיות עכשיו במקום הכי שיגוני בעולם, ופתאום הוא חושב על רבנו. אף אחד לא מבין את זה. לפני כמה, לפני שנתיים התקשרה אליי קרובת משפחה, שואלת אותי ככה, בחורה צעירה וככה מתחזקת פה, רגל פשם, רגל פה, שואלת אותי שאלה. היא אומרת לי, תגיד, מה רבי נחמן עשה בפאב ביום חמישי בלילה? טוב, היא שאלה אותי את השאלה הזאת, חשבתי שאולי לקחה משהו והתבלבלה כבר, נכנסה לדמיונות, אולי זה נפנה אותה לאיזה פסיכולוג, פסיכיאטר. אמרתי לה, מה את מתכוונת? היא אומרת לי, תראה, התאספנו קבוצה של בחורים בחורות ב-10 בלילה, עד 2 בלילה אנחנו מדברים על רבי נחמן. אני שואלת אותך, מה הוא עשה שם? אמרתי לה, אם כך זה בסדר, זה לא בעיה, זה לא בעיה. אבל באמת זה פלא, באמת זה פלא, שרבנו, מכיוון שהוא עבר, בירר את הנון הסופית, הוא יכול להעיר בנון הסופית. ובאמת, אם אנחנו נסתכל על זה, היום כבר רואים את זה, בחוש את הדבר הזה, כלומר בהתגליה רואים את הדבר הזה. בראש השנה מגיעים 50, בין 50, אומרים בין 50 ל-60 אלף אנשים, אז לפחות 40-50 אחוז, בעצם בקושי יודעים אפילו בכלל מה, לאן בדיוק הם הגיעו, צריך בכלל להסביר להם מה זה המקום הזה. שמעו רבי נחמן מגיעים. זה, כמו שסיפר לי איזה יהודי, לפני שנתיים, פחות אפילו משנתיים, הוא הגיע לאומן. עכשיו, איך הוא הגיע לאומן? הוא לא בא לרבנו בכלל. הוא פשוט, היה לו עסקה טובה מאוד בקייב. עסקה עם איזה סוחר שיש לו חומרים טובים, והוא עצמו היה עסק בסחר באירופה, אז הוא שמע שזה יפנו אותו לאיזה אחד בקייב. הוא הגיע לקייב, זה יהודי. הסתבר, הוא הגיע ביום שישי לקייב, אמרו לו, הסוחר הזה הגיע, נסע לשבת לאומן. עכשיו, הוא לא יודע בכלל מה זה אומן. הוא גם לא היה במצב שהוא בכלל יודע איפה, אם הוא בכדור הארץ או בירח, הבן אדם הזה, ככה הוא סיפר לי. שאלתי אותו, תגיד, איפה היית? הוא אומר לי, תראה, אני אגיד לך את האמת, אולי אתה חושב שאתה מבין בדברים, אבל לא אצלנו, ככה אמר לי. זה מדובר כבר בחומרים שאפילו אתה לא יודע שיש כאלה בעולם. אמרתי לו, טוב, אז אומר, נסעתי שבת בבוקר, ב-10 בבוקר, ירדתי מהמונית באומן. אומר, אני לא יודע בדיוק לאן הגעתי, אני רואה אנשים מסתובבים עם טליתות, יצאו מהציון, מתפילת שחרית. אומר, לא ידעתי בדיוק איפה הגעתי. טוב, נכנס, בירר איפה הדירה של היהודי הזה. אומר, קודם כל, נתנו לי להירגע מהדרך, טסתי, נסעתי, אז ברוך השם, היה שם אוכל טוב, אישונים טובים, הכל היה טוב, עד מוצאי שבת, בכלל לא יצאתי מהבית, הייתי בכלל בעולם האצילות. אצילות דקליפה הייתי. במוצאי שבת, אומר, סגרנו את העניין, שהיינו צריכים לסגור את זה, אז האנשים שם בדירה אומרים, תשמע, הגעת כבר לאומן, יש פה רבי נחמן, יש פה צדי גדול מאוד, הוא הבטיח תיקון גדול, תלך אליו, תגיד תיקון הכללי. הוא מכך הוא מספר לי, אומר, יצאתי מהדירה, אמרתי, אני אלך, הגעתי לציון, לא ידעתי אפילו איפה רבנו נמצא שם, לא ידעתי כלום. אומר, באתי, אמרתי תיקון הכללי, אומר, לקח לי 45 דקות, מישהו יראה לי, פה זה הציון של רבי נחמן, תגיד פה תיקון הכללי. אומר, אמרתי תיקון הכללי 45 דקות, הייתי כל כך מטושטש מכל מה שלקחתי, יראה לי 45 דקות, ולכן להגיד תיקון הכללי. ככה הוא מספר לי. אומר לי, אחרי שאמרתי, זה לא יודעת מה אני עושה. אחרי זה, התיישבתי שם על איזה אבן, אומר, שעתיים וחצי אני רק בוכה. רק בוכה, אומר, לא יודע, כל החיים שלי יורדים לי כמו סרט, אני בוכה ובוכה ובוכה, זה היה באלול. הוא לא נשאר לראש השנה, בסוכות הוא התחיל לחזור בתשובה, ברוך השם. זה, הכל זה הצדיק שיורד בנון הסופית, ונותן לנו דעת איך להסתכל על הדברים. ולכן, הבירור של המלכות, בנון הסופית למטה, בדור שלנו, שזה בתאוות כאלה גדולות, זה הצדיק מלמד אותנו איך להתמודד, ואיך להתנהג במצבים כאלה. נגיד בקצרה, שתי נקודות בדבר הזה. אמרנו קודם שהיצר הרע זה מבחינת חוצפת הסגי. ולפעמים רואים את זה. היום הרבה פעמים רואים, בפרט שהאדם עוד היה מורגל בדרכים שלו, הוא כופה על האדם את הדרכים שלו. האדם מחליט שהוא רוצה לחזור בתשובה, האדם אומר, זה אמת. היצר הרע אומר לו, אתה תגיד מה שאתה רוצה, ואני אגיד בתוכך מה שאני רוצה. תופס את הבן אדם, מכריח אותו להגיע לכל מיני מצבים, שבעצם האדם לא שולט, זה החוצפת הסגי, זהו חוצפן בתוכנו. הוא פשוט כופה עלינו דברים. אבל אומר רבנו שירד למקום הזה, בסוד הירידה לנון הסופית, מהקוץ של היוד עד לנון הסופית, שרבנו ירד לשם, רבנו מגלה לנו יסוד כל כך נפלא בדבר הזה. לכאורה, אם רבנו לא היה מגלה את זה, אנחנו מיואשים, אין לנו מה לעשות כנגדו. אומר רבנו, אל תתפעל בכלל מכל מה שקורה. מה שקורה, אל תסכים איתו, אבל כשאתה רואה שהוא כפה עליך את הדברים שלו,
אל תתבלבל מזה. אתה, איפה שתהיה, בכל מצב שתהיה, דבר עם הקדוש ברוך הוא, תגיד לו שאתה לא רוצה את המקום הזה. אז לכאורה, אנחנו רואים, מה זאת אומרת? הוא לקח אותנו למקום מסוים, העביר אותנו מה שהעביר אותנו, עכשיו אני אגיד לקדוש ברוך הוא שאני לא רוצה את זה, אז גם יענישו אותי על שהייתי במקום הזה, גם יענישו אותי שאני שקרן. איך הגעתי לשם אם אני לא רוצה את זה? אני יודע, באותו רגע ששמעתי על ההוגה הזאת שהגיעה משוויץ, מאוסטריה, זה לא משוויץ, זה הוגה התקצפת מאוסטריה, ואני יודע שאיך ששמעתי שהגיעה ההוגה הזאת, בכל חשקי ומעודי רצתי לקונדיטוריה. מה אני אגיד לקדוש ברוך הוא לא רוצה? אני קודם כל רוצה. הרבנו אומר, מה שאתה רצת ואתה רוצה זה מצד הנפש הבהמית, מצד הנשמה האלוקית אתה לא רוצה. אתה מגלה את הרצון של הנשמה האלוקית, כשאתה אומר לקדוש ברוך הוא אני לא רוצה, מאיפה זה בא? זה הכוח של הנשמה האלוקית שבקרבנו. רבנו גילה לנו יסוד מאוד גדול בזה. דבר ראשון, תדע לך, שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לו שאתה לא רוצה, הנשמה האלוקית מתחילה להילחם ולהחליש את הנפש הבהמית. זה דבר ראשון. לכן האדם יגיד הרבה פעמים, אני לא רוצה, בסופו של דבר, הוא ידחה את הנפש הבהמית לגמרי ממנו. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, רבנו גילה לנו, זה סוד גדול. רבנו אומר, מה היצר הרע עושה מאיתנו? את העבירות האלה? לא, הוא לא רוצה את העבירות האלה. מה הוא רוצה? אומר רבנו בחיי מוהר"ן, את הפירוד ואת העצבות שבא אחרי העבירות. הוא יותר מאשר הוא רוצה את עצם העבירות, הוא רוצה את הפירוד, את העצבות שבא אחרי זה. עכשיו בן אדם הלך לאן שלך, קרה מה שקרה, ומה הוא עושה כל הזמן? בדרך הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא הגיע לשם, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא חוזר, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. רק הוא בוכה לקדוש ברוך הוא. מה קרה מכל זה? היצר הפסיד את הכל, כי הוא רוצה לעשות פירוד. אתה הפכת את זה לחיבור. זה סוד מאוד גדול בדבר הזה. אתה הפכת את הפירוד לחיבור. לא משתלם ליצר לשלוח אותנו לכל מיני מקומות, ברגע שאנחנו הופכים את כל המקומות האלה לחיבור ולא לפירוד. לפני כמה שנים ניגש אל היהודי בקריאת ספר, ובעבר שלו היה משתמש מאוד כבד בסמים, וברוך השם יצא, הקים משפחה, הכל הסתדר. אחרי כמה שנים, כדרכו של היצרה, שהוא ברסלבר שלא מתייש לעולם, התחיל לחזור אליו עם כל הזה. אז התחיל לשלוח אותו ללוד. שאלתי אותו, הוא היה מאוד בפחדים, הוא יודע, הוא מכיר את המקום הזה, יודע איזה אסון זה, ויש לו ברוך השם משפחה עם ילדים, הוא היה מאוד בצער, מאוד גדול. אמר לי, אבל תשמע, זה לא קורה הרבה, אבל שזה קורה לי, אומר, שום דבר לא עוזר, אני לא מצליח. לא, אמרתי לו, תראה. אמרתי לו, כמה זמן לוקח לך להגיע מקריאת ספר? עד לוד. והוא סיפר לי שם את כל המתחים, יש בלשים, וגם מרמים אותם שם, זה סיפור שלם. אמרתי לו, כמה זמן? אומר, בערך 50 דקות. לוקח. אמרתי לו, תראה, התקרבת לרבנו, נכון? ברוך השם, אתה משתדל לעשות כל יום שעה התבודדות? ברגע שאם קורה, אתה משתדל לעשות הכל לא ללכת. קרה שאתה הולך, מהבית, עד לסוחר, 50 דקות, זה השעה ההתבודדות שלך היום. אמר לי, מה, אני אתבודד בדרך לי, שאני הולך לקנות סמים, אני אתבודד? אמרתי לו, למה לא? אמר, לא נעים לי. אמרתי לו, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא יודע שלאן אתה הולך עכשיו, זה לא משנה, אתה לא מחדש לו חידוש. אמרתי לו, אבל אתה תהפוך את כל הדרך הזאת לשיחה עם הקדוש ברוך הוא, ספר לו. אמר לו, מה אני אדבר איתו? אמר לו, תראה, סיפרת לי שלפעמים הבלשים שם מחכים, וזה לא נעים, אמר, את כל זה תספר לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, דימי לי שיש פה בלשים, תגיד לו, אני אולי לגלות חומר, אני לא יודע הוא ירבה אותי, לפעמים מרמים אותי, זה ערבים, הם שקרנים ונוכלים, כל זה תספר לקדוש ברוך הוא. אמר לי, תגיד, מה זה מקובל? אמרתי לו, תראה, אני רוצה לספר לך משהו. מאז שרבנו גילה את הדרך של ההתבודדות 200 שנה, ברוך השם, חסידי ברסלב הולכים לשדות, להתבודדויות, השם תעזור להיות צדיק, תעזור לשמור את הלייב. אמרתי לו, התבודדות של אחד הולך להיות סמים, זה עוד לא היה עד פעם. אתה עושה פה דרך חדשה לגמרי. אתה מחדש עכשיו חידושים שלא היה מעולם. אמרתי לו, אתה תעשה מזה התבודדות, יעלו כאלה שעשויים. ואז דיברתי איתו. אמרתי לו, את הנקודה הזאת, מה היצר רוצה? הוא רוצה אותך עצוב, מדוכה ומפוחד. זה מה שהוא רוצה. אתה תהפוך את כל זה, כל פעם שהוא ישלח אותך, אתה תתחבר עם הקדוש ברוך הוא יותר. גם אפילו אם חלילה נפלת ונכשלת, תתחבר עם הקדוש ברוך הוא יותר. אחרי כמה זמן, אחרי כמה שבועות, הוא בא ואמר לי שברוך השם הרבה הרבה יותר טוב מצד היצר. אמרתי לו, אני אסביר לך למה הרבה יותר טוב. היצר רוצה את העצבות, את הדיכאונות שלך. אם אתה הולך לשם עם התחזקות, עם שמחה, וכל פעם שהוא לוקח אותך, אתה עושה התבודדות והתחברות עם הקדוש ברוך הוא, תבין, לא משתלם לו. מה, הוא יחבר אותך לקדוש ברוך הוא? הוא רוצה להפריד אותך מהקדוש ברוך הוא. לא לחבר אותך לקדוש ברוך הוא. אומר, אם כך, שישב בבית.
מה אני צריך את היהודי הזה הולך לקלוט סמים? הוא בגורך לא נפרד מהקדוש ברוך הוא, הוא לא רק שהוא לא מפסיק להאמין בו, עוד יותר מתחבר איתו, יותר טוב שישב בבית עם אשתו והילדים שלו, מה אני צריך, לשלוח אותו ללוד? זה סוד, שרבנו גילה את הנקודה הזאת, את הנקודה של החיבור, שאנחנו צריכים לדעת, אנחנו מצד המעשה תמיד צריכים להשתדל לעשות טוב, סור מרע ועשה טוב, אבל אם חלילה האדם רואה שמתגבר עליו הרע, עכשיו הוא יתחיל ללחוש לך לחישות, הקדוש ברוך הוא מואס בך, הוא לא רוצה אותך, בסדר, לא ידח ממנו נידח, זה כלל גדול בתורה, בכל כלל יש יוצא מן הכלל, אתה יוצא מן הכלל, זה כל זה התורה שלו, תהפוך את כל הטענות שלו של פירוד, תהפוך את זה לחיבור, ואז בעצם זה נקודה ראשונה, נקודה נוספת זה שהיצר הרע רוצה להרגיל אותנו להסתכל בעין לא טובה על העולם, הכוונה זה לא טוב, זה נקרא עין הרע, מה זה עין הרע? זה לא רק לקנות בשני, זה רק בחינה אחת, עין הרע זה להקפיד, על מה, בכללות, על מה מקפידים? זה שלוש הקפדות יש פה, כללים, על הקדוש ברוך הוא, על בני אדם ועל עצמנו, זה שלושת ההקפדות, על הקדוש ברוך הוא הכוונה למצבים שעוברים עלינו, למה קרה לי ככה, למה עבר לי ככה, למה נולדתי במקום כזה, למה גדלתי במקום כזה, כל בעל אומר למה התחתנתי עם אישה כזאת, כל אישה אומרת למה התחתנתי עם בעל כזה, למה יש לי ברוך השם, יש הרבה מכלול של דברים להקפיד עליהם, רבנו מלמד אותנו להסתכל בעין טובה על מה שקורה לנו, זה נקרא, אומר ביור הליקוטים, אומר, זה נקרא לדון את הקדוש ברוך הוא לכף זכות, כי מה שקורה זה ממנו, ברגע שאתה אומר שזה לא טוב, בעצם אתה מקפיד עליו, אתה לא מלמד זכות על הקדוש ברוך הוא שעושה את הכל לטובה, אתה מלמד עליו זכות שגם מה שנראה בעינינו כלא טוב, זה הכל לטובה, זה בחינה אחת, בחינה נוספת זה גם לדון את עצמנו לכף זכות, זאת אומרת שגם אם קורה לנו דברים שלא היינו רוצים שיקרו, מצד ההתנהגויות שלנו, בסדר, אנחנו רוצים לתקן, אנחנו צריכים להשתדל לעשות, הכל ההשתדלות לתקן את מעשינו, מחשבתנו, העמידות שלנו וכן הלאה, אבל בד בבד, אנחנו צריכים גם להבין את עצמנו, מה, זה פשוט הדור שלנו, זה שעובר כאלה שיגונות וכאלה ניסיונות, אז אנחנו לא מתייאשים מלתקן, אבל בד בבד, זה אדם צריך לא להחמיר עם עצמו גם יתר על המידה, לא להפיל את עצמו לדיכאונות בשיפוט חמור. והדבר השלישי זה, איך להסתכל על אחרים. להסתכל, אחד הדברים, רבי נתן כותב הרבה, אחד הדברים זה, שהקדוש ברוך הוא יותר ויותר רוצה מאיתנו, זה ללמוד איך ללמד זכות על אחרים. להסתכל בעין טובה על אחרים. אתה רואה מצב לא טוב, אתה בטוח שזה, יש פה את הכי לא טוב בעולם. תדון לכף זכות, תחפש את הנקודה הטובה שיש בו. אתה רואה בן אדם שלא מתנהג בסדר, אתה יודע איפה הוא נולד. אתה יודע מה עבר עליו מאותו רגע שהוא אמר את הבכי הראשון שהוא בא לעולם, מי יודע מה עבר עליו? וגם זה לא עדיין לא כולל הכל, מי יודע את הגלגולים שלו, מי יודע את שורש נשמתו? לעולם הווה דן כל אדם לכף זכות. ואל תדון את חברך שתגיע למקומו. זה יסוד מאוד מאוד גדול שהצדיק מלמד אותם, זה המשקפיים של רבנו להסתכל בעין טובה. השבוע ראיתי סיפור פלאי, סיפור נורא מאוד הסיפור הזה, ואם הוא לא היה כתוב בשם אחד מגדולי ישראל בדור שלנו, בדור האחרון, הוא כבר נפטר, היה בארצות הברית, הוא היה בדורו, הוא נפטר לפני 20 שנה בערך, קראו לו רבי משה פיינשטיין, הוא היה מגדולי הפוסקים של הדור, רבי משה פיינשטיין, והוא כתב הרבה ספרים בהלכה, וזה נקרא, הספרים שלו נקראים איגרות מוישה. בכרך שמיני, באיגרות מוישה בהקדמה, הוא מביא שם סיפור נורא. הוא מספר שהוא היה, לפני שהוא הגיע לארצות הברית, הוא היה בעיר באירופה, והוא אומר שהיו שם תלמידי חכמים וצדיקים מאוד גדולים בעיר הזאת, והיה להם בחינת רוח הקודש לצדיקים האלה. והוא מספר סיפור שקרה שם בעיר. הסיפור הזה זה מרמה של פיינשטיין, אחד מגדולי ישראל. הוא מספר שיום אחד חלה שם יהודי במחלה מאוד קשה, הלשון שלו פתאום התנפחה בצורה מאוד מאוד מוזרה, אף אחד לא הבין, שום רופא לא הבין את זה. רבי משה פיינשטיין עוד לא היה גדול הדור, אבל לא היה רב חשוב, והוא הלך לבקר אותו. כשהוא הגיע אל היהודי הזה, היו שם אצלו משפחה ואנשים, אותו יהודי ביקש מכולם לצאת, הוא אמר שהוא רוצה להישאר עם רבי משה פיינשטיין לבד. הוא אמר לרבי משה פיינשטיין, תדע לך, לא יעזור כלום. זה כבר נחרץ הדין. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תראה, אני אספר לך עכשיו מה קרה.
אומר, לפני שבוע ימים, אני למדתי עם אנשים את כל המעשה של בנות לוט, שהולידו, כידוע, הולידו מאביהם מלוט, הם הולידו את עמון ומואב. זה בעצם, מי האבא? אבא שלהם. אבא שלהם זה אבא של ההיריון. הם חשבו שנשארו לבד בעולם, והם רצו שיהיה המשכיות לעולם, כמו שכתוב בפרשת לך לך. אז רצו שיהיה המשכיות לעולם, אז הם פרסמו את זה. הם קראו לבנים שלהם עמון ומואב. מה זה מואב? מי אב. היא אומרת, הבחירה אומרת, התעברתי מאבא שלי. אז הוא אומר, ואני דיברתי עליהם, מאוד זלזלתי בהם. אמרתי להם, איך הם לא מתביישות. גם עשו את המעשה הכי מוזר בעולם, ועוד מפרסמות את הדבר הזה. ומאוד זלזלתי בהם. אומר, באותו לילה, ככה הוא מספר, ומה שמספר את זה. אומר לו אותו יהודי, באותו לילה, אני חולם חלום, באות אליי שתי נשים סקנות, והן לגמרי עטופות עם עורלה, והן אומרים לי בחלום, אנחנו בלוט לוט. אנחנו בלוט לוט. למה דיברת עלינו ככה? אז אמרתי להם בחלום, תראו מה שעשיתם. הם אמרו לו, אתה לא יודע מה זה להסתכל, לדון לקף זכות. אתה דיברת עלינו לשון הרע, ואנחנו מקפידות עליך. ככה הם אמרות לו. הם אמרו לו, תדע לך, תדע למה אנחנו פרסמנו את זה? למה אנחנו הכרזנו שההיריון שלנו זה היה מאבא שלנו? אנחנו היינו יכולות להסתיר את זה. היינו יכולות להסתיר את זה. וכל העולם, כל הדורות היו מאמינות לנו, מאמינים לנו. מדוע? כי אנחנו היינו ממשפחת אברהם אבינו, שידוע, כולם יודעים שהוא היה מנוסה בניסים. אנחנו מבנות אברהם אבינו, ודאי שהקדוש ברוך הוא עשה לנו נס. היינו אומרים שבנס התעברנו, כולם היו מאמינים. הם אמרו לו, אבל אנחנו ידענו, שאם אנחנו נגיד את זה, שהתעברנו בנס, אתה יודע מה היה קורה מזה? כל הדת הנוצרית הייתה מתחילה מתקופתנו. כי היו אומרים שהבנים שלנו, עמון ומואב, שנולדו לנו, הם בני אלוקים. הדת הנוצרית הייתה מתחילה מאיתנו, ואנחנו ידענו את זה ברוח הקודש, לכן פרסמנו שהתעברנו מאבא שלנו, שלא תתחיל הדת הנוצרית מתקופתנו. ועל זה שאתה לא ידעת ללמד לנו על כף זכות, לשון הרע, אתה כבר לא תקום מהמחלה הזאת. אנחנו מודיעות לך, אתה כבר נגזר בשמיים שאתה תמות, אומר משה פיינשטיין, אחרי כמה ימים הוא נפטר אותו יהודי, אותו בן אדם נפטר מזה. סיפור נורא מאוד, אמרתי, אם זה לא משה פיינשטיין מספר את זה, זה קשה היה להאמין בסיפור כזה. אבל זה היה אחד מגדולי הדור, זה היה אחד מגדולי הפוסקים של הדור. עד כמה, זה מה שרבנו מלמד אותנו, עד כמה האדם צריך להתאמץ, להסתכל בנקודת זכות על כל דבר ודבר. כי באמת, אין מעשה בעולם שאין בו נקודה טובה. הטוב שבכל דבר ודבר, כתוב בספרים, מה זה הטוב הגנוז בכל דבר ודבר? זה סוד האור הגנוז. שהקדוש ברוך הוא גנז את האור, הוא גנז מאיתנו את הדעת לראות איך כל דבר ודבר לטובה. כשאנחנו מתאמצים לראות בכל דבר את הנקודה הטובה, אם בעצמנו, אם באחרים, במה שקורה לנו, אז שאנחנו זוכים להתחבר עם הנקודה הזאת, זה נקרא לגלות את האור הגנוז. זה נקרא, הסוד האור הגנוז זה לגלות את הנקודה הזאת. לכן רבנו אומר שהתגלה האור הגנוז לעתיד לבוא, לכן רבנו אומר בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זאת הבחינה עם מעין עולם הבא. זה סוד האור הגנוז. מעין עולם הבא זה שאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו.